צריך לדון את כל אדם לחב זכות. דע כי צריך לדון את כל אדם לחב זכות. ואפילו מי שהוא רשע גמור צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו המעט אינו רשע, רשע, ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב, ודן אותו לחב זכות, על ידי זה מלא אותו באמת לחב זכות, ויכול להשיבו בתשובה. צריך לדון את כל אדם לחב זכות. דע כי צריך לדון את כל אדם לחב זכות. ואפילו מי שהוא רשע גמור צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו המעט אינו רשע, רשע, ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב, ודן אותו לחב זכות, על ידי זה מלא אותו באמת לחב זכות, ויכול להשיבו בתשובה. צריך לדון את כל אדם לחב זכות. דע כי צריך לדון את כל אדם לחב זכות.